ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10 לסניף רוזן אנד מינץ, שסניף בסגולה של רשת החנויות אופניים ואקסטרים, שלדעתם היא המובילה בישראל, אין לי מושג. מה שהיום אני בעצם עשיתי בחנות הזאת, קניתי אופניים. אופניים חשמליות, שאני יכול גם לדווש כמובן. אופניים מהסוג המילה האחרונה, ואני מאוד מרוצה, לא רק מהמחיר המיוחד שיש להם מבצע, אלא גם מהמחיר של האביזרים הנוספים שקניתי, כמו מנעול וכמו מחזיק טלפון, ובמיוחד אני רוצה לציין את השירות המקצועי והאדיב שקיבלתי עם הרבה סבלנות, כי אני אדם שאני אוהב לשאול גם שאלות, ואני מאוד אוהב בני אדם, אוהב להכיר. ועכשיו אני אראה לכם את המפרט של האופניים. אין צורך שאני אקריא לכם, פשוט תראו אותו, תעשו פוז אם אתם רוצים לראות יותר. ומה שטוב, עם האופניים האלה אני אוכל להגיע לפחות 30 קילומטר. אני יכול להטעין אותה, אם הבטריה נגמרת, אז יש 4 שעות של התנה, ואם לא, אני יכול פשוט לדווש, ובגלל שהן מתקפלות, אני יכול לעלות לכל אוטובוס, למשל אם אני נוסע לאמא שלי, אוטובוס 561 עם הרב קו, מעלה את האופניים, מגיע לאמא שלי, הולך לבקר אותה, אמא שלי הנהדרת, ב-95 סיעודית, ואני מאוד אוהב אותה. ככה פתרתי את הבעיה העכשווית של חוסר מכונית. אז דעו לכם, כדאי לכם לבוא למקום הזה. יש פה כל מיני סוגים של אופניים ואביזרים. קניתי גם כפפות למנוע זעה. ובקיצור, חשבתי על כל מה שקשור גם לבטיחות וגם לנוחיות וגם הצבעים. הצבעים שיראו אותי בכביש, האדום והלבן, והייתה לי מזמן כבר את הקסדה הזרחנית הזאת שקניתי עבור קורקינט. אז שיהיה לכם יום מקסים, ותודה לשתי עובדים המיוחדים שטיפלו בי, שלדעתי כיועץ עסקי על ההנהלה לתת להם סוף שבוע זוגי לכל אחד מהם, או לפחות ארוחה זוגית. אחד העובדים הוא מנהל הסניף, דניס, והוא כבר יספר לכם מי העובד שטיפל בי. אז הנהלת הרשת, אני מציע את עצמי גם כפרזנטור, וכדאי לכם, כי זה בחינם, היות ואני אישיות ציבורית שמזה 12 שנה, 90% מזמני, אני תורם לקהילה. אז אשמח אם תזמינו אותי לפגישה, ואתם תראו אותי כאדם ורבלי, ואדם מיוחד שכדאי לכם שייצג את החברה בטלוויזיה וברדיו או בעיתונות, ושממליץ עליכם. הכל התחיל עם ביקורת לקוח סמוי, 10/10. זה הציון. יום טוב.